איקו לייף, חיים ירוק. ועכשיו אנחנו נוסעים לכפר סבא בעקבות יוזמה של תושבים. נראה שכפר סבא תהיה העיר הראשונה שתחייב גגות ירוקים במבני תעשייה ומשרדים. שלום ליהודה בן חמו, ראש העיר, צהריים טובים. שלום למיכל הירוקה. מה שלומך? מצוין, תודה. מזמן לא דיברנו. נכון, הרבה זמן לא דיברנו כבר. דווקא שבוע שעבר היה פרס הקלינטק, הייתי בטוח שזה יעניין אתכם. זה מאוד עניין אותנו, זה מאוד מעניין אותנו, אבל אנחנו רצינו לדבר איתך על משהו באמת, באמת, באמת חשוב, וזה מאוד משמח אותי לשמוע את מה שאתם עשיתם היום, מה שאתם עושים, ולאחרונה אתם השארתם תקן חדש לבנייה ירוקה, שיחייב יזמים בגגות ירוקים. אז בוא נספר למאזינים שלנו מה כולל התקן הזה, מה זה. אגב, לפני התקן, זה לא רק למבנה מסחר ותעסוקה, אלא גם למגורים. גם למגורים. מבנה חדש, הכל, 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 כל מבנה חדש. אז עכשיו אני אפילו עוד יותר שמחה שהתקשרנו לך. לא רק למעט צמודי הקרקע, שגם להם אנחנו נמצא את הפתרון. אוקיי. כל הגגות של הבנייה הרוויה, הם יהיו ירוקים עד הגג. מה זה כולל התקן הזה? לא רק בגג, אלא עד הגג. כולל גם הבנייה הירוקה, הרי אימצנו את התקן של הבנייה הירוקה, עם כל מה שמשתמע מכך, אנחנו אפילו מחמירים. והיוזמה של גגות ירוקים באה מיוזמה של נאמני חוץ סביבה. אנחנו עושים כל שנה שני קורסים, שתי קבוצות שעוברות השתלמות בנושא של נאמני איכות הסביבה. וחלק מהמטרה זה להכשיר אלה שהם יעשו פרויקט למען הקהילה. חלק מתהליך של הקורס. ועלו כל מיני רעיונות, וכשאני באתי לטקס לברך אותם, חלק מהזמן שהקדשתי זה היה לשמוע על הרעיונות. והרעיון הזה בהחלט שווה את ליבי, ולמה? א', הוא לא עולה כסף. אנחנו היום, כל בניין חדש שמשקיע, שבונה, הוא צריך להשקיע השקעה מינימלית, ואני בטוח שגם הקבלנים ייהנו מזה. גם היזמים ייהנו מכיוון כן. מה שאנחנו עוד לא יודעים זה מה כולל התקן הזה. זה כולל למשל, הגגות הירוקים יכולים להיות למשל עם הרבה מאוד צמחייה, דשא, גגות פוטו-וולטאים. בהחלט כל מה שיכול, ש-50% מהמבנה של הגג יהיה או צמחייה, או גגות פוטו-וולטאים, או שניהם גם יחד. אוקיי. ואז אנחנו יכולים לספק חשמל, אנחנו יכולים לצמצם את פליטת גזי החממה באמצעות הצמחייה, וגם הנוף יהיה יפה. איזה יתרונות יש לגגות כאלה? איזה יתרונות? קודם אמרנו, מייצרים חשמל בחינם, צמצום פליטת גזי החממה, שווי בנפשך ש-15,000 בתי בניינים משותפים, כולם מגגות ירוקים, את מכפילה בצורה משמעותית את כל נושא הירוק, את כל הנושא של הירוק הפיזי, עצים וצמחייה, שזה גם יפה וגם מועיל לאוויר, וגם ה-50% מהגגות שיהיו בגגות פוטו-וולטאים. נוכל לייצר חשמל לאותם בניינים, או לספק אותם בחזרה לחברת חשמל. ומה שעוד אמרת קודם זה שזה יוזמה שהגיעה מתושבים. זה הדבר המרכזי. אז זה בכלל נהדר. אני רוצה להגיד בכלל, בניהול של עיר, החוכמה לא נמצאת אצל נחלת הנבחרים בלבד. היא נמצאת אצל נחלת הכלל. החוכמה של הנבחרים היא שידעו לסוף ולאגור את הרעיונות של התושבים. ומה שישים, להוציא אל הפועל. והיוזמה הזו ישימה מאוד, כי שלב ראשון היא החלטה במסגרת הוועדה לתכנון ובנייה, שאני עומד בראשה, ולאחר שהשתכנעתי, לאחר שלמדנו את הנושא הזה יחד עם הצוותים המקצועיים, העברנו את ההחלטה הזו במליאה, שזה כולל את כל חברי המועצה, זאת אומרת זה כולל את כל חברי הבית, ולמעשה אנחנו כבר ביתרים הקרובים, ובבניינים הראשונים שבטח יסתיימו בעוד שנה וחצי, שנתיים, אנחנו נוכל להיות הגגות הראשונים של כפר סבא, הגגות הירוקים הראשונים. ומבחינתכם זה כבר תקן פעיל. כן, ברור, ברור. כל מי שהיום מגיע לבקש בקשה לבנייה רוויה, הוא מבין שחלק מהעניין של האוגדן הירוק, שהתקן של הבנייה הירוקה, זה גם גגות ירוקים. מעולה. אז אין ספק שמדובר פה ביוזמה מבורכת, ואנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי הפעילות. אני אגיד לך משהו, מיכל, אחד הדברים היפים, באמת, אחד הדברים היפים שקרו לי בעשר שנים האחרונות. אני מותר לי להתוודות. בקטנה. בהתחלה חשבתי שכל הנושא של ירוק וקיימות, הוא יהיה טרנד, יהיה כזה מודה. היום הג'ינס הזה הולך, מחר מחליפים ג'ינס אחר. אז לא, לא, זה לא ג'ינס, זה קעקוע. לא, אבל מי שמשך אותנו הכי הרבה, ופה אני רוצה לתת קרדיט, זה דווקא לילדים. לילדים, וכמה שהם יותר צעירים, ככה הם באו יותר עם יוזמות. אנחנו כל הזמן אומרים את זה כאן, שהילדים הם אלה שמחנכים אותם. ולכן אני קורא לכל עמיתי,
להיכנס לתחום הוא מרתק, הוא מעניין, הוא קצת יקר בהתחלה, אבל בסופו של תהליך הוא יותר זול. מעולה. אז זה מה שאנחנו כאן כל הזמן מנסים להסביר ולהגיד לאנשים. יהודה בן חמו, ראש עיריית כפר סבא, תודה רבה לך. תודה לך, צהריים טובים. ואנחנו נדבר שוב בקרוב. בהחלט. יאללה, אני תמיד לרשותכם. ביי.